מכובדיי הרבים, לוחמי צה"ל, משחררי ירושלים העתיקה, ובראש כולם אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, משפחות הנופלים במלחמה, משפחות הנופלים במערכה הנוכחית, משפחות גיבורינו, גיבורי העם, ומשפחות החטופים שאנחנו נחושים להחזיר את כולם הביתה, החיים והחללים כאחד. בחלוף 57 שנים ממלחמת ששת הימים, אנו שוב נתונים בסערת המלחמה. אז תקפו אותנו בכמה חזיתות, וגם היום אויבינו תוקפים אותנו בכמה חזיתות. אז ביקשו לחנוק אותנו בטבעת של עוינות ואלימות, וגם היום יש מי שרוצים להשמיד אותנו באמצעות טבעת טרור. אז ידענו שרק ניצחון מוחלט יבטיח את קיומנו, וגם היום אנחנו חותרים לניצחון מוחלט על מבקשי נפשנו. בששת ימי הישועה, ב-1967, קמנו כאיש אחד, והשבנו מלחמה שערה לתוקפינו. כוח החיים שפיאם בנו הכריע את הקף ברגעי מבחן. בתום המלחמה מצאנו עצמנו בחבלי מולדת קדומים, בנחלת אבות, בגבולות בני הגנה. לא נוותר על הישגים אלה, כי אחרת נזמין עלינו מתקפות נוספות, חמורות יותר מאשר ב-7 באוקטובר. איחוד בירתנו ירושלים גאל אותנו מפיצי מלחמת העצמאות. הקו העירוני שהפריד בין חלקי ירושלים יצר סביבו שטחי הפקר מסוכנים. תקיות אש וירי צלפים גבו מחירים בנפש. אבל כל זה השתנה באחת כשלוחמינו הגיבורים השתלטו על גבעת התחמושת, נגעו באבני הכותל המערבי, הריעו לקריאה הר הבית בידינו, הפילו מחיצות ופתחו את ירושלים למרחב הסובב אותה. ירושלים כולה חזרה להיות שלנו, וירושלים כולה תישאר שלנו לנצח. חג שמח, ירושלים.